שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו מה זה אופרטור לינארי. העתקה לינארית מביא לעצמו. בשיעור הזה נראה כמה דוגמאות ב-R2 וב-R3, ואפילו נדגים אותה מבחינה גיאומטרית. אז בואו נתחיל. אז יש לי V מרחב וקטורי מעל F. פונקציה t מביא ל-U, נקראת העתקה לינארית, אם t של u ועוד v שווה t u ועוד t v, ועבור סקלר Alpha t של Alpha u שווה ל alpha t u. וכזכור, העתקה ליניארית מביא לעצמו נקראת אופרטור ליניארי. מה שאנחנו נעשה בשיעור הזה, אנחנו נדגים אופרטורים ליניאריים כש-v זה r2, המישור, או v זה r3, המרחב, ואז גם נוכל לראות מבחינה אלגברית וגם איך זה נראה מבחינה גיאומטרית. אז בואו נראה. הנה הדוגמה הראשונה. ניקח את v להיות r2, וניקח t של xy להיות x0, וגם s של xy יהיה שווה למינוס y x. כמובן, אנחנו רוצים לראות מבחינה אלגברית שאלו העתקות לינאריות. אנחנו נראה t ואתם תעשו את s לבד. כדאי לבדוק, באופן אלגברי, אחרי זה נראה גם גיאומטרית. אז הנה, ניקח את v להיות xy, ניקח את u להיות a,b, שני וקטורים ב-r2, ונבדוק. t של v ועוד u שווה. t של, נציב במקום v x y, במקום u a,b, נחבר. זה t של x ועוד a, y ועוד b. שימו לב, מה t עושה? לוקחת את הרכיב הראשון, ובשני כותבת 0. לכן אנחנו מקבלים x ועוד a עם 0. עכשיו נפצל לסכום של שני וקטורים. x0, a0. רגע, מה זה x0? זה יהיה בדיוק t של v. מה זה a0? זה יהיה בדיוק t של u. ולכן אנחנו מקבלים t של x y ועוד t של a,b שזה t של v ועוד t של u. סיימנו? ברור שלא. צריך עוד לבדוק t של alpha v. נציב v, alpha xy נכפול t של alpha x, alpha y. מזכירה לכם, לוקחים את הרכיב הראשון והשני הופך ל-0. אז מקבלים alpha x פסיק 0, נוציא את ה-alpha החוצה. נקבל אלפא כפול X0, אבל X0 זה בדיוק T של XY, ולכן קיבלנו אלפא כפול TV. שתי התכונות מתקיימות, לכן T אופרטור לינארי. מה המשמעות הגיאומטרית של T ושל S? בואו ננסה לראות בהדגמה איך ייראה ההפעלה של T על וקטור, ואיך תיראה ההפעלה של S על וקטור. אז בואו נדגים. אז בואו נדגים איך נראה t של xy ששווה ל-x0 ו-s של xy שזה מינוס yx. נתחיל מ-t. הנה וקטור v, 4, 5, t של 4, 5, 4, 0. הנה, אנחנו רואים את זה פה באדום. עכשיו בואו נזיז קצת את הוקטור ונראה מה קורה. שימו לב מה קורה. כל הזמן אנחנו יורדים ל-x ולכן אנחנו עושים היטל. אנחנו מסתכלים על הצל של הוקטור, על ציר ה-X. אם אני אלך, למשל, לפה, מינוס 3, 8, מהו הצל של הוקטור הכחול על ציר X? יורדים למטה, זה יהיה בדיוק מינוס 3, 0. אנחנו עושים צל של הוקטור על ציר X. גם אם אנחנו נגיע ל הרביעי, למשל, נניח לפה, טק, עושים את הצל על ציר X. לזה אנחנו בהמשך נקרא, היטל, הטלה על ציר X. עכשיו בואו נבחן מה עושה S. S של XY זה מינוס YX. בואו נחזור חזרה למקורות. הנה הוקטור V, 4, 5. לאן S שולחת אותו? למינוס 5, 4, מינוס Y, X, 4, 5 זה מינוס 5, 4. אתם רואים אותו פה בירוק. עכשיו, קצת קשה להבין מה קורה כאן. בואו נלך לווקטור אחר שיותר קל לזהות. אני יורדת לכאן. רגע, אני ארד למטה. בואו נעשה את זה כאן שלא יהיה קטן מדי. תסתכלו, הוקטור הכחול 6-0, לאן הוא הלך? ל-0-6. אם אתם רואים, יש פה סיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון. בואו נבחן שזה אכן ככה. אנחנו יודעים לזהות 90 מעלות כשאנחנו נמצאים על הקו y שווה x. אז בואו נלך נניח לנקודה 6-6 או 5-5, משהו בסגנון. הנה 5, רגע, זה 5-4, 5-5. הנה, אופס, כמעט. הנה 5-5. לאן הלכנו? מינוס 5-5. מה יש לי פה? 90 מעלות. במילים אחרות, מה ה עושה? סיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון. בואו נראה את זה שוב. אתם רואים כל הזמן? 90 מעלות, 90 מעלות, וכשאני על ציר Y, התמונה נמצאת על ציר X. ובמקביל, שימו לב, לאן T שלחה את 06 ל 00 כי אני עושה את הצל על ציר X. אם אני נמצאת על ציר Y, הצל שלי זה הראשית. עכשיו אתם יכולים לראות במקביל את שניהם. היטל, צל על ציר X וסיבוב ב-90 מעלות נגד כיוון השעון. שימו לב איך הקו הירוק כל הזמן זז ב-90 מעלות. לעומת זאת, בואו נרד רגע לרבייה הזה. הנה 90 מעלות, אם אני מסובבת נגד כיוון השרון ב-90 מעלות, אני עולה לרביע הראשון, וכן הלאה. זו המשמעות הגיאומטרית של העתקה T והעתקה S. מאחר ומ-R2 ל-R2, אנחנו קוראים להם אופרטורים. עכשיו נראה כמה דוגמאות ב-R3, אבל קודם אלגברית. אז בואו נראה מה קורה כש-V הוא R3, ואיזה העתקות אנחנו לוקחים הפעם. t של x, y, z יהיה x, y, 0 ו-s של x, y, z יהיה 2x, 2y, 2z. בואו ננסה להבין את המשמעות הגיאומטרית, אבל כמובן תבדקו לבד שאלו אכן העתקות לינאריות לפי ההגדרה האלגברית. אנחנו ניגש ישירות למשמעות הגיאומטרית. אז בואו נדגים את t ו-s שלנו במרחב. תחילה נבין מה יש מאחורינו בציור. ציר x מתואר פה באדום, ציר y מתואר פה בירוק, וציר z מתואר כאן בצבע כחול. הוקטור שלנו בשחור, הנה, 1, 2, 3. באדום יש לנו את t של הוקטור, ובסגול יש לנו את s של הוקטור. בואו נתחיל מ-t. u זה 1, 2, 3. מה זה t של u? זוכרים? x, y, 0. 1, 2, 0. למעשה, איפסנו את הרכיב השלישי. ולכן 1 ו-2 נשארו כמו שהיו, אז עכשיו אנחנו מקבלים פה איזשהו וקטור שרכיב ה-S שלו, רכיב ה-Z שלו, הוא 0, ולכן הוא נמצא על המישור XY, שזה מה שצבוע כאן באפור. כל המישור באפור זה המישור XY. אני אזיז קצת את הוקטור, אם אתם רואים, כל הזמן הוא יישאר על המישור האפור. בואו נלך קצת לרביע השני. כל הזמן אנחנו בעצם מטילים את הוקטור על המישור xy. ומה עושה s? זוכרים? s של xyz היה 2 x, 2 y, 2 z. מגדילים כל דבר פי 2. לכן, אם זה הוקטור שלנו, s פי 2. לא משנים את הכיוון, רק את הגודל. תסתכלו איך הוקטור הוורוד רודף אחרי הוקטור השחור. אתם רואים? כל הזמן באותו כיוון. אבל הוא גדול ממנו בדיוק פי שתיים. t עושה הטלה על המישור xy, s מגדיל לנו פי שתיים. הנה אני מקטינה, הוא קטן בהתאם. אבל הכיוון כל הזמן אותו דבר. זהו, ראינו. המחשה גיאומטרית של שתי העתקות לינאריות, T ו-S. פה אנחנו מסיימים את ההדגמה ונפגש בשיעור הבא עם המשך התיאוריה. תודה רבה לכם.